Agitne Rav Shabbos, Shabbos Chol HaMoed, Pesach, Shir HaShirim. Atachles Shel Yetzias Mitzrayim, Atachles Shel Sipur Yetzias Mitzrayim. Yadu HaKatub Baramban, Shekesh Boruch Hu Ratzah Im Yetzias Mitzrayim, Liyodi Mitzrayim Ki Ani Hashem Shema, Omer HaRamban. Im Nanisim HaMefirsumim HaMoedim Benisim HaZisturim. שאין לאודם חילק בתוירס משרבני עד שנאמים בכל דבורייני מקרייני קילום ניסים אין בהם טבע מנוגע שלו שהכל זה מעט השם לדעת ולהאמין שהכל זה מעט השם לחיות בזה כתוב הבך אומר בסימן קוף למד ג' שלמה אומרים עלינו לשבח לפני שיוצאים מבית הכנסת שלוש פעמים ביום הוא אומר זה נתקן כי קודם שנצא לבוטייני לעסקייני, לפני שאתה יוצא הביתה או לעסקים, לתקוע בלבייני אינו עד מלבד או אפס אלוסי. מה הפירוש? לפני שאתה יוצא הביתה או לעסקים, אתה פוגש את רובן נתן לך סתירה, שימן ביתה, לי ופליק, וכל אחד עשה לך הקיצה, לתקוע בלבייני זה לא הוא, זה הכל הקדוש ברוך. זה הכל אינו עד מלבד או אפס אלוסי. איזה לתקוע בלב ולחיות בזה. אומרים שתמיד כשצריכים רפואת הנפש, יש על זה פסיכיאטר ויש פסיכולוג. מה הפסיכיאטר עושה? נותן כדורים ליישר את השכל שהמוח לא יחשוב דברים שלא כדאי לחשוב. הכדורים מיישרים את המוח שלא יחשוב דברים לא טובים. ויש פסיכולוג שנותן על זה שיחות. איך שהשכל יחשוב. הקדוש ברוך הוא עושה איתנו בחג הקדוש הזה, נותן לנו שתי הדברים. נותן לנו את הכדורים, זה המייך לא דעס וזה. זה המאכל רפואה שכתוב בזויר הקדושה, אילי גנצי, המצא הקדושה. זה המאכל רפואה, זה הכדורים. ונותן לנו גם את השיחות, זה סיפור יציאת מצרים, ששרים בפסח, שרים ועולים, שאנחנו נצא מזה נורמליים, שביודו כאני השם, שנדע שהכל זה מעט השם. זה ליל שימורים היה, ואנחנו עכשיו, ליל שימורים זה היה, ומויר גודל זה גילי שכינה, לראות שאפס אילו זה אין חוץ ממנו שום דבר. שרק הקודם ברוך הכל. איך אומרים, אין עוד מבד אוהב, איפה אני בתמונה? אפס. זה אתה, גורנישט, הכל זה הקדוש ברוך. מה זה בשביעי של פסח? על מה אנחנו עכשיו עולים משבת חול המועד בשביעי של פסח? הגיע, איך הוא אומר, אני יודע שהכל מעט השם, אבל למה אני צריך לסבול כל כך הרבה? כשהגיע השביעי של פסח, הם שרו שירה, כתוב באמצע השירה, הם אמרו, אומר אוי ארדו יפער סיג אחר לקשולו. אומר אספר סמס, למה הכנסת את הפסוק הזה באמצע השירה? מה אתה מכניס צרות באמצע השירה? אומר אוי ארדו יפער סיג, למה הכנסת את זה באמצע השירה? אומר אספר סמס, בשביעי של פסח הגיעו להכרה המלאה, שהצרה זה לא צרה, זה היה טוב. שאומר אויב ארדף אסיק זה היה טוב זה הם הגיעו שזה חלק היה מהשירה כי הם ראו למה הם הגיעו כאן להסגלס ולכיס לביזס הים לדברים הגדולים מה שהם הגיעו בלילה הקדוש הזה היה כאן לאחרונה היה ילד בביתר שהוא האבא הכין קוסטי רותח והיה ילד קטן מאוד שהוא לא ידע מה זה, הוא הכניס ככה המלוי ליגמוב, הוא שתה ככה המלוי ליגמוב. ונכווה, לא סתם נכווה, אלא זה בער שמה, מיד קראו לאמבולנס, והילד פתל מייסורים, מייסורים נוראים. האבא התחנן לנהג של האמבולנס, תן לו איזה כתור הרגעה, כתור הרגעה. אמר, אסור לי על פי חוק, אסור. התחננו לפניו, תראה איך שהילד מתפרפר מכאבים. שום פנים באופן, עשו לו על פי חוק. ככה כל הדרך, הילד התפתל והתפרפר מכאבים נוראים. והאבא צעק, תן לי כבר רגע. הגיע להדסה, מיד האבא רץ לחד המיון, להביא לו כדור הרגע, נתנו כדור הרגע, והוא נרגע, והוא הפסיק לבכות. עבר שתי דקות, הוא איבד את הנשימה. והיו צריכים מיד להכניס שם הצינור לנשום, והיו צריכים להכניס שם הצינור, ואז הרופאים הראו לו מה היה כאן, הראו לו בצילומים שנהיה מהקביעה, נהיה בצקת בכל דרכי הנשימה, בדרכי הנשימה, רק היה בסוף חריץ, חריץ קטן, שמזה הוא נשם, איך?
כי היות שהוא התפרפר והתפתל מהכאבים ובכה ובכה, לכן זה לא נתן לחריץ הזה להיסתן. ברגע שנתן לנו את הגרדור הרגעה, אז הוא הפסיק לבכות, אז נסתם החריץ הזה. החריץ הזה נסתם. אז הוא ראה איזה ניסים היה, אמרו לו, שהנהג לא הסכים לתת לו כדור הרגעה. כי אם הוא היה נותן לו כדור הרגעה, אז באמצע הדרך לא היה איך לטפל, להכניס לו צינור לנשום, צינור לנשימה. הם אמרו לרופאים, הוא לא היה מגיע להדס החי. הוא לא היה מגיע עד להדס החי. אם היה נותן לו כדור הרגעה, היה מאבד את הנשימה. כי רק ההתפרפרות והבחיות, זה נתן שם לחריץ שזה עמד. אז הוא ראה, אומר אבא, שהוא הסתכל, רשם מרושע הנהג הזה, למה לא רוצה לתת לו? אומר, על פי חוק, תראה, ילד מתפרפר. אבל למה האמונה של יהודי שזה לא הנהג, זה הכל הקדוש ברוך הוא. ואם זה הקדוש ברוך הוא, זה הכל לטובה. א', שזה הכל מהקדוש ברוך הוא, והדבר השני, שאם זה מהקדוש ברוך הוא זה לא טובה, זה הם ראו בשביל של פסח, שאומר אוהב ערדף השיג, זה היה טויבה. זה ללמדינו דעס בכל דבר שמתנהל אצל הבן אדם. זה לא הוא עושה לך, זה הקדוש ברוך הוא עושה. ואם הקדוש ברוך הוא עושה, זה יוצא לך טוב. לחיות עם האין אויד מלבדוי, אפס זלוסוי. זה ימים גם שמתעלים קצת בין אודום לחברוי. כתוב בחסם סויפר, דובר ידוע רימי הספירה, כבר בכל המועד עכשיו להתעלות קצת, להשתפר במין אודם לחברוי. החסם סויפר אומר, ועוד נורא שכתוב בפסוק, כי יריבו ננושים, ואיקו איש עזריהו באבן ובאגרוף. מה כתוב בפסוק? רק שיבטו איתם ורפו ירפו. שואל החסם סויפר, שהתורה רוצה כאן להגיד שצריכים לשלם שבס וריפוי. נו, אז מה התורה צריכה להתחיל את הפסוק וכי יריבו ננושים, כשאנשים רבים? ואם הם לא רבו, זה לא אותו הלכה. היה צריך להיות כתוב, וכי יקה איש את ראיו באבן או באגרוף. למה כתוב, וכי יריבון אנשים, ואיקו איש את ראיו באבן או באגרוף. אם הם לא רבו, זה לא אותו הלוכה, זה גם אותו הלוכה. מה אתה אומר יריבון? אומר, סמסויף עוד דוב אומר, כי היות שהפסוק הזה מסתיים, בסוף הפסוק, כתוב, ורפו ירפא. ומזה דורשים חז"ל, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. אומר את התורה, ניתנה רשות לרופא לרפות, שיצטרכו לגשת לרופא, זה רק אם הריבו ננוש עם אנשים רבים. אם אנשים מבטרים, לא תצטרך להגיע לרופא. כי הפסוק אומר, שולוים, שולוים, לרוחג ולקרוי, אומר השם הרופא, סביב אומר, הקדוש ברוך אני הרופא, לא תצטרך להגיע לרופא. האם יש ברכה יותר גדולה מזה שלא נצטרך להגיע לרופא? אבל לא כדאי, לא משתלם להשקיע בזה? אומר, חסם ספר תדע. וכי הריבו ננוש עם, לכן התורה כתבה את המילים האלו. למה כתוב במילים האלו, אחי יריבו ננושים? כי תדע, רק אם יריבו ננושים, אז ורפו ירפא, ניתנה רשות לרופא לרפוס, צריכים להגיע לרופא. כי אם שולו, אם שולו, אם לרוחק ולקורוי, אומר, השם הרופס, אם הרגשבוך, אני הרופא, לא תצטרך להגיע לרופא. סיפר הגבאי של רב ניסים קרליץ, רב ניסים קרליץ הלך איתו פעם ברחוב, והגיע אליו איזה שכן, ואמר לו, אמר לרב ניסים, אתה חייב לי 600 שקל. מה יש? אמר ההוא, השכן אמר לו, צבו אצלך בבית, צידו, ואת השריות שפכו, וזה עשה סתימה בצינור. זה עשה סתימה בצינור, ואני קראתי לאינסטלטו, זה עלה לי 600 שקל, חייב לי 600 שקל. רב ניסים מיד הוציא 600 שקל ונתן לו. הרב ניסים המשיך ללכת עם הגבאי, הוא אמר לו, לגבאי יש לי שלוש סיבות למה אני לא צריך לשלם לו את זה. סיבה אחת, כי שאריות של, של, של צבע, של ציוד, לא עושה סתימה בצינור, אין כזה דבר. סיבה שנייה, כי תראה, הצינור שלו שם, והצינור שלי כאן, לא נוגע ולא פוגע, זה לא קרה זה אל זה. והסיבה השלישית, כי לא צבו בכלל אצלי בבית. לא צידו בכלל אצלי בבית. אז הגבאי שאל את רב ניסים, אז למה הרב שילם לו 600 שקל? אז אמר לו, עוד משתלם 600 שקל, לא, לא, שיהיה שלום בין שכנים, דמי שלום, עוד משתלם. מבוי זה, זה היה פויסיק ברוך יש משפט, דיין גדול, ראש בזדן. אמר לו, תשמעו, פסק של פויסיק. עוד משתלם 600 שקל, שיש שלום, שלא נצטרך להגיע לשום רופאים. והשם יעזור, קדיש עשה מויד, עשמו יד, השם יקרוי קוידש, אפרי לך שבס.